רונן סוניס, מתרגם. בחרתי לקרוא משל של איוון קרילוב, בתרגום חנני רייכמן, בת העורב והשואל. כמה דברי מוסר הטיפו כבר בחלד, בגנות החנופה, אולם ללא תועלת. ובלב כל חי תמיד חנפן ימצא פינה. אי שם לבת עורב נקרא חריץ גבינה. מיד ישבה בנחת רוח על הצמרת של השוח, וכבר אמרה בעין מחריד לסעוד ליבה בפת שחרית, אך נתעכבה כמעה והגבינה בפיה, לאסונה שואל בקרבתה הופיעה. ריחה של הגבינה עצר אותו פתאום, ריח הנוכל ויומר גם לטעום. לעץ על קצות רגליו קרב הוא צעד צעד, מנענע בזנב, נושא למעלה את עיניו, ובכל ערב גונב הדעת, אומר בת חמד מה יפה את. אך זה חרטום, אך זה צוואר, לא יאומן כי יסופר. ואיזה נוי נוצות, ואיזה ברק עיניים, וגם קולך ודאי ככל מלאך שמיים. אל תתביישי בתכן, זמרי אני אומר, אם כמידת יופייך תיטיבי גם זמר. הוי, מי ישווה ומי ידמה לך? הרי תהי העוף המלך. כאן חשה הציפור סחרחורת מרנינה, גל גיל שטף ליבה ושם מחנק בזפק, ולכל המחמאות שלא עורר בה ספק, צרכה הזמרית במלוא עוצמת גרונה, ברגע זה נשרה מפיה הגבינה. והערמי, ערום המוח, תפסה וסליק עם המלכוח,